ירושלים היא עיר שיש בה הכל. יש בה כל העדות, יש בה כל הצבעים, יש בה כל הדתות. האוניברסיטה היא המקום שאליו מתנקזים כולם. 24 אלף נציגים של בתי אב מגיעים הנה ויוצרים יחד יצירה רוחנית, יוצרים יחד הייטק, יוצרים יחד מדע. זה הדבר שמקדם את מדינת ישראל ואת האזור כולו בצורה הנורמלית ביותר שיש לנו. לכן, מי ששותף למה שנעשה באוניברסיטה העברית, שותף למה שנעשה בירושלים, שותף למה שנעשה במדינה, שותף למה שנעשה באזור, והכל מהכיוון הנכון, מהכיוון של יצירה מדעית הטובה ביותר שיש. ידעתי שאני רוצה שני דברים. א', ללמוד מה שאני רוצה, ולא מה שאחר כך כל מיני אנשים אומרים שאני נמצא בזה עבודה. דבר שני, שתהיה אווירה טובה. אין את שביזות יום א'. נגמר הסוף שבוע של יום חמישי, זה לא שאו יום ראשון איזה בסה חוזרים לאוניברסיטה, אלא אתה חוזר בכיף. אני זוכר את עצמי בצבא, אני זוכר את עצמי בשלוש שנים של הצבא, חושב מה אני אעשה כשאני אגמור את הצבא. בלאיזה כיוון ללכת? האמת היא שחשבתי שאני אהיה סופר ושאני אהיה מדען ושאני אהיה מוזיקאי. היו לי הרבה דברים בראש. באמת הרבה דברים. אבל אני, איכשהו כנראה בגלל שהיו לי חלומות מעניינים וככה לה חשבתי, המוח זה נושא מעניין. המוח. עוד שהייתי חייל, בסוף הצבא, אמרתי אני הולך לדבר עם האוניברסיטה. היה לי איזה חבר שהכיר מישהו, אמרתי אני הולך לדבר עם איזה פיזיקאי אחד, לשאול אותו, אני רוצה לחקור את המוח, מה לעשות? אז הלכתי לדבר איתו, קצת מבויש כמובן, חייל, פרופסור. הוא היה נורא נחמד אליי, הוא אמר, תשמע, זה תחום מרתק, זה תחום חדש, זה תחום עתידי. אשתי פגשתי באוניברסיטה העברית כסטודנטית, גם אני כסטודנט, בקפיטריה במניין המנהלה, אני זוכר את היום, השעה, המקום והתפריט, ומעל 31 שנים של נישואים מאושרים, והכל בזכות האוניברסיטה העברית. ההתקדמות המדהימה במדע ובטכנולוגיה בשנים האחרונות, בדור האחרון, היא דבר שלא לקחת אותו כמובן מאליו. זו התפתחות שנובעת בין השאר משיתוף פעולה בין תחומים שונים. כשאתה מגיע לכאן ואתה מתחיל ללמוד את הדברים שאתה באמת אוהב, ואתה מרגיש את המיצוי, אתה מרגיש שאתה כבר במהלך השנים הראשונות, אתה מתחיל להרגיש איזושהי נגיעה במחקר, איזושהי נגיעה בפיתוח של דברים שאתה אוהב. עולם הצומח יש לו יופי משלו, ועבודת המחקר שלנו מנסה ללמוד לתהות כיצד הצמחים גדלים, מהם התהליכים שמחתימים להם כל שלב ושלב מהחיים שלהם, והרבה מהדברים הם בשבילנו תעלומה, וחקר התעלומה הוא דבר מקסים כשלעצמו. עצם זה שאתה יכול לקחת איזשהו משהו שהוא גדל באופן טבעי,
ולדעת להביא את הטבע למניפולציות כאלה שהוא ישחק לטובתך עם השילוב העדין בלי לפגוע בו, זה דבר שהוא מדהים. יש לך את פרמנידס שתקע אותנו לגמרי עד היום עם, עם הקביעה שלו של מה שישנו ישנו ומה שאיננו איננו. אתה מכיר את זה? הוא הגיע למסקנה שעם המחשבה אתה מגיע רק לשתי קטגוריות, של יש ועין. וזה קטגוריות שהן לא תומות המציאות, כי במציאות אנחנו רואים ריבוי של דברים, ואנחנו רואים שינוי בדברים גם כן. וזה לא דבר שניתן להבין אותו בצורה שכלית טהורה אם אתה מנתק את החושים. אתה מבין מה אני אומר? יש משהו גואל בניסיון ללמוד ולהבין רעיונות ומחשבות ותובנות של אנשים לפני 1,000 ולפני 2,000 שנה. דווקא בגלל שזה מחוץ לקונטקסט הפוליטי החברתי של היום. זה נותן לך כלי, שנעים לך פרספקטיבה, שבאמצעותה אתה יכול להתבונן בצורה רעננה ומחודשת במציאות הקונקרטית. זה יפה לראות נגיד שפותחת עיתון בבוקר ואני קוראת את כל מיני דברים ואני אומרת, וואי, בדיוק למדתי על זה לפני כמה זמן. ואני פשוט רואה כבר עכשיו, ואני כבר רואה איך זה פותח לך הרבה לגבי הבנה של דברים שקורים בעולם. El mundo es un lugar muy muy lindo. שהעולם הוא מקום יפהפה. יש פה מכונה שבנויה ממרכיבים שאותם אנחנו מכירים היטב. היא מתנהגת בעולם, מזהה כתבי יד, מרימה את כוס הקוקה קולה ושותה, מזהה את המוזיקה של מדונה בקלות. ההנחה שלנו היא שהמוח, מכיוון שהוא מכונה שפתרה את הבעיה של איך להתנהג בעולם מלא גירויים ולהצליח לתפקד בו היטב, צריך להסתכל עליו וללמוד ממנו. זאת המהפכה הגדולה הבאה, ההבנה של כיצד המוח עובד. לראות חולה שמבריא תוך כדי הישבוש שלו אצלנו במחלקה, זה ברור שזה זה, זה חוויה מעצבת. אתה רואה איך אדם שהגיע בלי הכרה, עם מלא בצקות, עובר בתוך שבוע, בתוך 10 ימים, עובר תהליך דרמטי של, של, של בן אדם אחר, הוא יוצא על שני רגליים, עם חיוך, מודה לכל המחלקה. זה הרגשה שבאמת לא תסולא בפז. כשמתחילים ללמוד גיאולוגיה, אז העולם מאוד מתרחב, העולם נהיה יותר עמוק, ופתאום הסלעים הופכים להיות ציפור. והנוף הופך להיות משהו שאפשר לחקור אותו, ולבדוק אותו, ולשאול עליו. אנחנו מסוגלים לראות בעזרת לוויינים את התופעות של הזיהום, תהליכים של שריפות גדולות שמתרחשות באזורים הטרופיים, ואז אנחנו מסוגלים לאתר סיבות לבצורת, סיבות לשינויים בתהליכי זרימה של העננים. מי שאוהב לטייל, מי שאוהב שטח, מי שלא רוצה להיות קבור כל היום בתוך כיתה עם הפלורסנטים, ולהיות בסוף, אני עם משקפיים, אבל עם איזה הדשת ערק פה. אתה יוצא לשטח, פה, חצי שעה אתה במדבר יהודה, ואם אתה לא רוצה, כי זה בקיץ חם מדי, אתה נוסע לכיוון השפלה, את שמורת המסרק, את כל הרי יהודה, ואין את זה במקומות אחרים. חשוב לנו לעודד תלמידי תיכון מעיירות פיתוח ושכונות להגיע דווקא לאוניברסיטה, כי בעצם אנחנו רואים שהיום הרבה מהאוכלוסייה בעיירות הפיתוח והשכונות מגיעים למכללות, שבעצם המכללות הן לא גופים מחקריים. אני מגיעה ממקום כזה, אני מגיעה מטבריה. אין הרבה מודעות, זאת אומרת, אוניברסיטה זה לא משהו שהוא חלק מהעתיד שלך, זה לא משהו שהוא תחנה בדרך. איזושהי תחנה שאנשים אחרים עושים אותה, לא אנחנו. אנחנו עושים פעילויות חברתיות רבות ומגוונות, ויש לנו עוד כל מיני פעילויות חברתיות, כמו איזושהי פעילות שעכשיו רצה והיא פרויקט התחלתי, שזה לקחת סטודנטים באוניברסיטה העברית ולקחת ילדים מתקשים בלימודים ברחבי ירושלים, ופשוט להביא אותם לכאן, כדי שהם גם יראו מה זה האוניברסיטה, לא יפחדו מהאוניברסיטה, ויש מקום יקבלו כלים לסטודנטים שנמצאים כאן.
אוניברסיטה הוא מוסד מסובך מאוד, קשה, מורכב, מפותל, המבוכים בו רבים. תפקידנו כדיקנת לסייע לתלמיד או לתלמידה, בייחוד לאלה החדשים, למצוא את דרכם. כך שבכל עניין ועניין, בכל שאלה, בכל בעיה, בכל סוגיה, הדיקן, משרד הדיקן, שבו למעלה מ-100 עובדים, עומד לרשות הסטודנטים ומסייע בידם למצוא את דרכם בכל דבר. כאן אתם לומדים עם הטובים שבתלמידי ישראל, עם טובים שבתלמידי העולם, עם החוקרים והמורים הטובים ביותר. כי איכות זה השם המוביל. האיכות של התואר, האיכות של ההשכלה, הם הדברים שיוצרים אחר כך אתכם כמנהיגים של הציבור בישראל, כמי שיהיו המחנכים המובילים, אנשי הציבור המובילים, אלה שיתנו את הטון בתעשיית ההייטק, הרופאים הטובים ביותר. לכאן מגיעים המעולים שבמעולים, ועליהם מוטלת תחושת השליחות לאחר מכן לצאת ולכבוש את העולם.